הרי אני באה לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בורנו ולהבעיר הרע מקרבך. בעזרת השם שנזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. בנות מלך יקרות וצדיקות, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא גם זיכה אותי להקריב את הקורבן האישי שלי, ברוך השם. ושנזכה להתחזק ונתפלל באמת באהבה על עם ישראל, שכולם יחזרו בתשובה שלמה. רק רציתי להגיד לך, ילדה שלי, אני רואה את דמעותיי, את ליבך מבקש, לא על עצמך, על החיים שסובלים עדיין. תפילתך ילדה שלי, אל תעצרי, שומעים אותך, שומעים אותך עד לשמיים. והשערים כולם גם הנעולים נפתחים עכשיו שם לפניי. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר, תפילותייך מתקבלות שם אומר לנו החסד לאלפים, שרוב השכר של האישה לעולם הבא תלוי בצניעות שלה. בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים, ובזכות נשים צדקניות תהיה גאולה במהרה בימינו, אמן. אומרים לנו הפרשים, מה זה נשים צדקניות? אלו הנשים הצנועות. אישה צנועה מחפרת על כל בני הבית. אומרת לנו הגמרא, צנועה לצדיק ופרוצה לרשע. לכאורה היא צריך להיות צדיקה לצדיק ורשעית לרשע, אבל אומרת לנו הגמרא, צנועה לצדיק, ללמד אותנו דבר פשוט, שאישה צנועה היא בהכרח צדיקה. לקדוש ברוך הוא מוכיחים אהבה במעשים ולא בדיבורים. בכל פעם שאת חושבת שזה גדול עלייך, שאת לא יכולה, שזה מעל הכוחות שלך, תתפללי לקדוש ברוך הוא ותגידי לו, אבא תעזור לי, אבא תרחם עליי, גם אני רוצה להיות צנועה, גם אני רוצה לזכות לגאולה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, ולא ייראה ברכה ערוות דבר ושב מאחוריך. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני לא רוצה שתהיה ערווה, כי אם יש ערווה, אני לא יכול להיות. זה שב מאחוריך, שב מאחוריך, זה עוזב אותך. אף אחת לא מוכנה שהקדוש ברוך הוא יעזור אותה. אף אחת לא מוכנה שהקדוש ברוך הוא יוותר על השמירה שלו. והיה מחנך הקדוש. המחנה צריך להיות קדוש, ובמחנה קדוש אז השמירה קיימת, אז השמירה עומדת לעד. כל הבעיות שיש לנו מתחילות מנקודה אחת, שאנחנו פורצות גדרות. הכל מתחיל מהפריצות שלנו, שנאמר אין פרץ ואין יוצאת ואין צמחה ברחובותינו. אם יש פרץ, אם יש פריצות, אז חלילה יש צבחה ברחובותינו. אני קוראת לכל אחת ואחת מכן לעשות את הצעד, להתקדם, לתת נקודה אחת של מאבק, נקודה אחת של מאמץ למען הקדוש ברוך הוא. בואו נוכיח לאבא שאנחנו אוהבות אותו, לא רק בדיבורים, גם במעשים. והיה מחנך הקדוש. אני מאוד מודה קודם כל לקדוש ברוך הוא על הזכות הגדולה הזאת, מודה לרבנית הצדיקה שלנו, לרבנית רונית שפלד, ושתהיה רפואה שלמה לכל עם ישראל, ושנזכה כולנו לשמוח
בשמחת הקדוש ברוך הוא בבניית בית המקדש, במהרה בימינו אמן. ושיהיה רק טוב, רק בשורות טובות, ושנתחזק כולנו בצניעות תמיד, כי אין על בנות מלך. תודה רבה על הזכות הגדולה, תודה רבה לכם, אוהבת אתכם. לא אל תנגיד.